אלה הידיים, עוד לא הדלקתי גז, עוד לא הרתחתי מים באמצע המטבח, עוד לא הכנתי אורז, עוד לא גיליתי איך תוביל אותי לסבתא, לאן אני הולך. איי, עוד לא אכלתי גיא, הבישולים של סבתא סך חיי. איי, עוד לא אמרתי גיא, וגם ללוק נותנו אף זאת בוודאי. שבניתי משפחה חלום עם נכדים הרוב טוב אין כמו ילום. אולי הם לא כתבו את כל זיכרונותיי, אבל אני אותם אוהב תמיד בלי די. איי, עוד לא אכלתי די, הבישולים של סבתא סך חיי. איי, עוד לא אמרתי די, וגם ללא גלוטן אוהב זאת בוודאי. קצת עם הפנים לתוך המצלמה. תבוא כזה, כן. תבוא עם הפנים לתוך המצלמה ככה. אל תשאירו. יופי. כן, רק ככה, תזוזו בקצב. תזוזו עם הגוף בקצב. מצוין. תתקרב, תתקרב. תתקרב אלינו. עוד פעם. זה היה מהמם, אנחנו רוצים עוד פעם אחת. מה אתה רואה את השיר הזה איזה פעמיים? חבר'ה, רגע. חבר'ה, כל השאר בשיר. חבר'ה. שלוש, ארבע, להסתובב, אם היית רואה מההתחלה, אז בהתחלה צילמתי גבוה מדי, בכלל לא ראו את הרגליים, אז מה אתה מצלם פה? פלק, רגע, שב, אני אעזור לך. אתה מבין? אז אני קצת משחק עם הזוויות, ואורי ייקח את מה ש... וסיבוב. אורי, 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 אורי,